החוק שלי שמעדיף את משרתים את המדינה, בכלל חיילי צה"ל ואנשי כוחות הביטחון שמשרתים את המדינה, עבר בוועדת שרים ויעלה ביום רביעי לקריאת טרומית. החוק הזה הוא מהפכני, שנה וחצי אני עובד על החוק הזה. החוק הזה נותן העדפה לחיילי צה"ל בכל תחומי החיים, במעונות סטודנטים, בלימודים, בקבלה לעבודה, למשרות ציבוריות. חייל עומד מול אזרח אחר, הוא יתקבל. מותר אפילו להעדיף חייל צה"ל במשרות ציבוריות. חייל צה"ל יש לו עדפה בכל מקום, במגרשים, במכרזים למגרשים, קבלת מגרשים. סוף כל סוף אני עשה צדק היסטורי, מי שמשרת את המדינה יקבל הכל מהמדינה. לא סתם זה עבר, כדי, זאת אמירה גם של הממשלה שתומרת בחוק הזה. עד עכשיו אנחנו יודעים שהחרדים התנגדו, אבל החוק הזה שאתה מעביר אותו, זה כדי להכשיר את חוק המעונות? זה לא כדי להכשיר, זה לא, אני מעניין אותי יותר להעביר את החוק הזה. זה נותן, באמת אומר את האמירה של הממשלה, שתמיכה מלאה במשרתי המילואים, מי שעושה צבא היום, יקבל מעל ומעבר, ביחס לאזרח אחר שלא עושה צבא. וזה, זה פה אנחנו עושים צדק עם, עם הציבור הזה שתורם כל הזמן, כל החיים תורמים למדינה, ועושים את זה בעבר. שאתה שומע את משרתי המילואים שאומרים, אנחנו חוץ מהטבות, אנחנו צריכים בסוף מישהו שיהיה לצידנו בקרב. וכבר אנשים פה מעל 260 מילואים, אז איך זה פותר ועוזר? אני חושב ש... ואני מאמין, וגם זה מה שנעשה, נמשיך לקדם את חוק הגיוס, צריך להמשיך לגייס. לאט לאט, החרדים רוצים להתגייס. פשוט אתה יודע, יש כאלה שאמרו, טוב שהגעתם אליי, חיכיתי לכם. 3,000 חיילים מצבא מסוגל לקרות, אם יכול גם 4,000, אלה צריכים להתגייס, ואת אלה אנחנו נגייס. ואתה רואה שהחרדים יתמכו בחוק הזה של גיוס של 3,000? כן, זה היה בחוץ וביטחון, ישבנו על זה, הגענו כבר להסכמות, זה הכל הבית. פשוט האופוזיציה קרא איזה חוק השתמטות, ויש כאלה שנדבקו לדבר הזה, כי המטרה שלהם זה להפיל את הממשלה. אנחנו עושים דברים פרקטיים למען החיילים, וכדי לגייס גם כן חרדים, וכל מי שצריך להתגייס. יש, אגב, יש כאלה שרוצים להתגייס, פשוט לא מגיעים אליהם, כי אסור לגייס חרדים. אתה היית לזה פשוט משונה, צריך לכתוב חוק גיוס לכולם. לכולם, לגייס גם ערבים. לא מתאים לצבא, שיהיה בשירות לאומי, אבל את כולם צריכים לגייס. מי שלא